אתם רואים, אני בטוחה שחלק מכם תרגלו מדיטציות שונות, כי יש אין סוף תרגולי מדיטציה. אולי חלקכם תרגלו ויפאסנה. בזן, הישיבה היא מאוד פורמלית, כמו שאתם רואים, כן? כשאנחנו יושבים, אז אגב ישר, כף יד בכף יד, הגודלים נוגעים. כשאנחנו הולכים, הגודל שמאל בתוך כף יד שמאל, כף יד שמאל בתוך כף יד ימין, גודל על כנגד הטבור, מאוד מאוד פורמלי, מאוד טקסי. אבל חסר משמעות לחלוטין, כי כשיש לנו טקסיות, זה מביא לנו את המודעות לרגע. כל העניין של מדיטציה זה להיות נוכחים, כי רוב הזמן אנחנו לא נוכחים. הגוף שלנו פה, המחשבה שלנו שם, הדאגות שלנו שם, האהבה שלנו שם, הייתה. אנחנו מפוזרים על כל הגלובוס. יש מקום אחד שאנחנו לא מצליחים להגיע אליו. אנחנו בהודו, אנחנו באפריקה, אנחנו בזימבבווי, אפילו הגענו כבר לחלל. אבל למקום אחד מאוד קשה לאנושות להגיע. לרגע אנחנו לא מצליחים להגיע. הרגע בורח מאיתנו. אנחנו לא ברגע. אז מה שקורה זה שכשיש פורמליות או טקסיות, זה פשוט נותן לך איזושהי מסגרת כדי לדעת אם את כאן ועכשיו. אז למשל, את יכולה לשבת עם כפות ידיים, כף יד בכף יד, אגודל ואגודל נוגעים. היו לי זמנים במדיטציה שמרוב שלא הייתי ברגע, האגודלים שלי, לחצתי אותם כל כך שהם דיממו כבר, כי אני הייתי איפשהו כנראה. ואז את חוזרת, וואי וואי, מה קורה? עוד רגע אני שוברת פה את האגודלים. איפה היית שקתי? איפה היית כמה דקות שאת לוחצת את האגודלים בצורה כזאת ואת אפילו לא מודעת? או לפעמים כפות הידיים שלי היו מגיעות לכאן, כי אני מרחפת איפשהו בחלל, ואז אני חוזרת לרגע ואני איך נהיה פה? אז זה פשוט נותן לי איזושהי מסגרת לדעת האם אני כאן ועכשיו, או שאני איפשהו עכשיו במיינד שלי. ואז אחרי כמה דקות אני, אוי, מה קרה על הראש? אוקיי, חוזרת חזרה לישיבה. אז הרצון למשמעות הוא הרצון של המיינד. המיינד כל הזמן מחפש משמעות, אבל הכל חסר משמעות. אז אנחנו יכולים לתת משמעות, אבל היא לא משמעות מוחלטת. לכן, לי יש הרבה תקסים בחיים, אבל הם חסרי משמעות. הם לא תקסים דתיים, הם לא תקסים שיש להם איזה משמעות קוסמית, הם תקסים כדי שהתודעה שלי תהיה ברגע. אני שותה תה בבוקר, יש לי טקסיות. איך אני ממלאה את הקומקום של התה שלי, ויש קומקום אחד שרק איתו אני שותה. ויש סוג אחד של תה, ואיך אני שותה את זה, ואיפה אני שותה את זה. זה טקסיות, אבל היא חסרת משמעות לחלוטין. יש לי טקס שאני מסדרת איתו את המיטה כל בוקר. טקס חסר משמעות לחלוטין, אבל הטקס של סידור המיטה בכל בוקר מתחיל, גורם לי להתחיל את הבוקר בנוכחות, כי לסדר מיטה צריך להיות נוכחים, כמו כל דבר אחר. אז כשאנחנו מסתכלים על המקום שאנחנו חיים בו, לא משנה אם זה חדר, אם זה עם שותפים, אם זה דירה, איך שהבית שלנו נראה, ככה אנחנו נראים. לכן, כשיושבים בזן, חייב שהכל יהיה מסודר, כי אם יש בלגן פה, יש בלגן כאן. ולכן אני אומרת, תיצרו לכם תקסים במשך היום, רק אל תהפכו לאט לאט לתת להם משמעות, שהיא הופכת פתאום להיות דתית, ואם פתאום אתם לא מסוגלים לעשות הטקס הזה, הלך לכם היום. טקס הוא לשם הבאת התודעה לרגע. זה הכל.